הלאה, הלאה! בוא תכוון אותם לפה, בוא בוא. את מה? מה יש לצלם שבן אדם זה? הלאה, הלאה! תתן לו, תן לו. או, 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 או. זה גבוה, מסוכן אחי, זה גבוה, גבוה. תתן תמונות. אני כבר מעלה. לא, לא. איזה מפחיד זה, אחי? זה מפחיד, אחי, מפחיד. לא, הוא הולך למקום לא טוב. איזה מפחיד זה. אמור לבוא מפה, הוא לא רואה. מה שונה? מה זה הרשת של המסעיות? זהו, של המשעות. הוא לא מקשיב אבל, הוא לא... איך קוראים לנו? זה סגי, לא סגי. אתה בסביב! איפה עוד? אני בווידאו תופס, לא, פה בכלל יותר גרוע. עוד פעם הוא נכנס לבוא. הוא הקשה! לא יעלה את זה. לא, מה, כמו ההוא, לא ייכנס... אחי, הוא נעול על זה שורה. מהשמאל, מהשמאל עלו. לא, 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 אתה אף פעם לא נכנס. תיישר, תיישר, לפה, לפה תהגה, לפה. הוא לא נעול? לא. לפה, לפה. הוא עולה, הוא עולה, הוא עולה. לא, אחי, וראית איך הג'ימיני עלה. הג'ימיני עלה בלי להתאמץ בכלל. בוא לפה, אליי, אליי. קצר ויותר קל ממנו. כי הוא צריך לבוא פה, אתה רואה פה את המשטח הזה? דוח לפה. בדיוק, באמצע בדיוק פה ככה. יובל, תסתכל עליי. הרנג'ר רובר למשל לא עולה פה אחי. אתה לא נראה לי תעלה אתה. עם הרנג'? מה, הוא לא סופר אותך. תענק אחי, אתה ארוך. אני עולה איתי בנקשור. תעלה, נותן, תן עלי, נו. הילד עולה, תן לי איפה שם הטרקטורון, הבן שלי. הטרקטורון, מה הטרקטורון? הטרקטורון לא עולה פה, הוא מתאפק, הוא לא עולה. לא, אני עולה בסדר. עכשיו. הוא לא מבחיר. אה, יש לך את הבור. אתה שובר מוקדם. יש לך את הגז.